עושה כאן? תסתכל מה עסקתי. זה היה מחוף הים. זה היה קשה מאוד. לך זה גם יהיה קשה. אבל לכל מה שאתה תראה זה גם לא יהיה קשה. תסתכל כמה יש פה. וואו, זה נראה באמת מעניין אותי, אבל מאיפה עסקת את הקופסה? אני לקחתי את זה מהבית שלי, אבל תסתכל מאחוריך רגע אחד. היי, מה אתה קשור פינג-פונג סטיק? מה זה פינג-פונג סטיק? אומרים קטנצ'יק. בסדר. אתה מדמיין כאילו יש לך מוח קטן. ולך יש יותר קטן. כי למה אתה באת להתערב? שאלה טובה. כי רציתי לשאול אתכם משהו. איך אתה העסקת את הדברים היפים האלה? כי זה נראה ממש מאלף. העסקתי את זה מחוף הים פשוט. ואז הוא אמר שזה קשה. מה קשה בזה? את רוצה לראות כמה יש? וואו. יש אפילו כזה שתדע. את זה אני הכי אוהב. אני הכי אוהב את זה. זה נראה טוב. אני יכולה לקחת את זה לבית שלי? לא, מה פתאום? אני חושבת שאין כזה בחוף הים. אני ראיתי בהכל פשוט. רק מצאתי ואז קיבלתי כזה. רק אני מקווה שאם אני אלך הביתה ולא אשכח להביא את זה לבית שלי, מישהו בטעות יפתח ויקח לי כאן. אז כדאי שאני אביא את זה הביתה. מישהו יכול לעזור לי? אני יכול לעזור לך. ככה טוב יותר. לא, ככה טוב יותר. אאוץ! זה נראה כואב קצת. מרוב שאתה גדול זה לא כואב לך. ומרוב שאני קטן זה כואב. אתה יכול לנסות יותר חזק? יש לי רעיון, מה הבעיה לעשות ככה וזהו? פתרון מדהים, אבל איפה האפור? מסתבר שעכשיו אני צריך ללכת למקום. אוי לי, הצילו! אני מת, הצילו. יש, הרגתי אותך. היי, אתה, מה אתה עושה כאן? למה אתה הרגת אותו? אנחנו עכשיו הולכים להרוג אותך בחזרה. אנחנו הולכים להרוג אותך עם המספריים. ותסתכל איזה נשק מוזר זה בכלל. יפוח. יואו! הרגתי אותך. אני אתפר לך. הנה, טיפלתי בך. איך טיפלת אותי? עם זה רק שטות וזהו. חשבתי שזה עוזר, אבל ככה יצא. לא קרה לי כלום, זה היה טעים. שלום, אתם יודעים איפה הבן זוג שלי? הוא נעלם. הנה, מצאתי אותך. מה אתה עשית לו? הרגת אותו בכלל? לא, הוא הציל אותי מתי שהייתי מת. זה הוא היה. תודה רבה.
ראיתי משהו אחד שאתה הלכת למקום מוזר. ואת לא נורא אם אתה לא ראית אותו. ואני ממליץ שיהיה לך עונש גדול. מה את רוצה ממנו? אני גם ככה יותר גדול ממך. אז תחליטי, או שאני הולך להיפרד ממך, או שאני הולך למות שוב. אבל אחרי שתהיה מלאך, אתה תהיה רק בשמיים, ואתה לא תוכל להיות חבר, להיות בטלפון, להיות בבנייה, כמו שאתה אוהב בבית שלך, נכון? סליחה, למה אתה מדבר בתינוקית? תדבר רגיל. אבל גם אני יותר גדול ממך, ויותר ממנו. אני אמרתי. זה לא משנה מי הכי גדול. זה פשוט, זה מצחיק שאתה פשוט אומר לי זה. היי, איזה הצפים עולים פה? מה עובר עליכם? אני לא זוכר מה עובר עלינו פשוט. מה עובר עליכם? אל תצעק, אם אני לא יודע, אז פשוט תלך ביי, ואם אתה אומר עוד מילה אחת שהיא שטותית, אז אני עכשיו הולך להרוג אותך. לא אכפת לי. לא אכפת לך? אז אני ארוג אותך. מה אתה רוצה? לא קרה לי כלום. למה אתה לא מת? בגלל שאני רוצה להרוג אותך. מה עובר עליך כל היום? אתה רק כמו שד או שטן. אתה אמרת לי שאני שטן? ברור שאתה שטן. אני אזרוק אותך. פלייסטיישן. וואו, אני רוצה לשחק בפלייסטיישן. בלי מסכים להיום. מה, פלייסטיישן זה לא מסכים. אבל פלייסטיישן זה מהטלוויזיה. בסדר. אני אמשיך לראות את זה. מה אכפת לי? תסתכלו, מה קרה? VR! וואו, זה נראה מגניב. איפה החפצים שמה? הנה. זה נראה יפה קצת. בואו נראה מה יש פה. וואו. מה? למה זה לא נדלק? אני לא יודע מה להדליקים את זה. בואו נלך לעשות משהו אחר. אוי לא.